לאנשים. פאק, איזה עצבים, היה לי פשוט ללכת ברחוב ולהתחיל לזרוק לאנשים חתולים לתוך המכוניות. בוא'נה, איזה ביצים יש לבן אדם הזה? אבל אין מצב בחיים שהוא יפיל את היד למים. שיט. זה מצב בחיים שהוא גנב מאישה נעל באמצע הרחוב. וואי וואי וואי. לא עכשיו אחי. וואי, יש לי אחד. אין מצב בחיים שהוא לקח דלי, שם אותו על הראש של הבן אדם והתחיל לדפוק בו כמו משוגע. אז אין מצב בחיים שהוא לא לובש עכשיו נכנס. שיט, זה אני. אמרתי לכם שיש לו ביצים. אחרי ששלח את הסרטון ואין לי מושג מה המקור שלו. אתם מכירים את זה שאתם נוסעים הביתה ופתאום יש פקק של אישה אחרונה? יופי. תביא את המפתחות כלבה. נשים, זה עולם מסוכן מחוץ למטבח. במצבים כאלה, אני פשוט לרוץ ולזרוק עליה איזה חתול לתוך האוטו. שפשוט לבוא ולגנוב נתנה באמצע הרחוב. סתם, אבל אתם יודעים שאני אוהב אתכם. טוב, בסרטון הבא, סרטון די מבאס. We've been working on it for about 8 hours right now. We still got quite a ways to go on it. It's a beautiful piece when we'll be done. Now, can I take a closer look at this? Because why is this your oh my God. אני במקום הייתי תוקע לו את המיקרופון בתחת. אז ממנו הייתי עושה פסל קרח. אחי הרג אותי, שהוא שואל אותו, תגיד לי, אתה רציני? Dude, are you serious? וכתב כולו מבסוט. Anyway, with a smile on my face, we'll send it back to you. תוצאתי שסקובה. מה זה מרחם עליו תכלס? במקומו הייתי בא אליו באמצע הרחוב, שם לו סיר ומתחיל לדפוק לו בראש. או שהייתי פשוט נותן לו להיתקע בפקק של אישה חולה. הסרטון הזה כבר 8 חודש באינטרנט ויש לו 300,000 צפיות. השאלה לשבוע הבא היא, מהו שילוב קטלני? תשאירו פה תגובות מעניינות למטה או בפייסבוק, ואת הכי מצחיקות אני אשים בסרטון. מקווה שנהנתם, אני VC360, נתראה שבוע הבא. אז תגידו לי אנשים, למה לנשים אסור ללמוד?